מה השאלה? מה התחילה? השאלה שלי היא כזאת, איך אנחנו יודעים, איך אני יודע שאתה לא מבלף עלינו? נותן לנו איזשהו טרגט כזה בשמיים שאי אפשר להשיג אותו, ואתה נהנה מכל העסק, ו... אתה שואל אותי איך אתה יודע? אתה יודע את זה? איך אני יודע? אתה יודע את זה? אני לא יודע. אתה אמרת לי איך אתה יודע? איך אני יודע? אתה שואל, יש משהו שאתה יודע ואתה אומר לי איך אתה יודע אותו? כן. אתה יודע אותו, אבל... איך אני יכול להיות בטוח שאתה לא... אתה רוצה להיות בטוח בזה? כן. למה אתה רוצה להיות בטוח בזה? כי יכול להיות שחבל על הזמן, אני אלך לחוף הים, ואני אשכב שם, וזה יהיה לי יותר כיף. יכול להיות. אוקיי, מה התשובה? אני עוד לא הבנתי את השאלה. הוא אומר... אני רוצה לדעת... הוא מדבר בשמונה. אני רוצה לדעת אם אתה לא מבלף עלינו. למה אתה רוצה? מי זה עלינו? אני מבלף על כולם חוץ ממך. סתם. עליך. בסוף נגיע לשאלה. איך אני יודע... איך אתה יודע את זה? איך אני יכול להיות בטוח שאתה לא מבלף עליי? אתה יכול להיות בטוח בזה? לא, אני לא יכול להיות בטוח. אני רוצה לשמוע את התשובה. לא הבנתי, אתה שואל אותי איך אתה יכול להיות בטוח, אבל מי אמר שאתה יכול להיות בטוח? הייתי רוצה לדעת. אתה רוצה לדעת משהו? יותר טוב אם אתה מבלף עלינו או לא מבלף עלינו. עליי. אתה רוצה לדעת מה אתה רוצה? אם אתה לא מבלף אותנו. אתה רוצה לדעת שאני לא מבלף אותך? כן. אז אתה רוצה שאני מבלף אותך ואני חושב שאני לא מבלף אותך? או שכן. או שכן. אבל אם אתה תשובה איך תאמין לו? עכשיו אני שואל. אני רוצה לדעת אם אתה מבלף או לא מבלף. עכשיו, אם אתה... זה מה שאתה רוצה לדעת? כן. זה השאלה האחרונה שלך בשאלות? לא, לא. שאלה בינתיים להיום. ונגיד שאני בלב, אז מה? אתה פשוט לדעת, זה הכל. אז אני אחליט אם אני אשאר פה, או שאני אלך לחוף הים. אז אני בלב. אתה בלב? כן, חוף הים, יאללה. אני אחרי חוף הים. אולי... מה האמת? לא יודע. אולי עוד דקה יבוא. תגדיר מבלב. מבלב זה אומר, מציב לנו איזשהו טרגט. מי זה לנו? מי זה לנו? אני לא אדבר איתך יותר, אדבר רק איתם, פלרנו את הבעיה? לא, מציב לי. לך. לי איזשהו טרגט מאוד יפה, שלא נדע... יפה בעיניך? כן. בעיניך הוא יפה. בעיניו יפה מאוד. אוקיי. מאוד אתגרי, אבל למעשה אני לא יכול להגיע אליו. רגע, לא הבנתי, אתה חושב שהוא יפה היעד הזה? מאוד. נו, אז מה השאלה? אולי אי אפשר להגיע אליו. שאתה רואה פרסומת בטלוויזיה על איזה משהו בחול, אתה לא אומר אולי מציבים לי טרגט שאני לעולם לא יכול להגיע אליו, למרות שהוא מאוד יפה? כן, גם את זה אני שואל. נו, שאלת את הפרסומות? לא. למה לא? אין לי את מי לשאול שם. אתה יכול לשלוח מכתב לרשות השנייה, להגיד, יש לי פרסומות שמבלפות אותי, מציגות לי מודלים שאני לעולם לא אגיע אליהם. אני לא רוצה להתאמץ בשביל הדבר הזה. אני לא רוצה להתאמץ, לא רוצה לכתוב, חבל לי על הזמן. אבל אתה משקיע המון זמן בלצפות בפרסומות, כבר עדיף לך ללכת לים וזהו. האמת אישית, אני לא מסתכל. תגיד לי, אתה יכול להיות שאתה מציב לעצמך אולי מטרות שאתה לעולם לא תגיע אליהם? כמו לדוגמה, ואז יום אחד יהיה לי את כל מה שאני רוצה ולא יחסר לי שום דבר. יכול להיות. כמה שנים אתה כבר מציב לעצמך את המטרה הזאת, שהיא מאוד יפה, ועוד לא הגעת אליה? כן. כמה שנים? הרבה שנים. הרבה שנים. נו. אז. אני שואל. אבל מה שאני רואה שככה, אני מסתכל סביבי, אני רואה את מר אליעד. לפני שאני הייתי פה, שנייה, לפני שאני הייתי פה, לא לך מטרות בחיים? כל הזמן יש. יש לך איזו מטרה כזאת במוח הרבה שנים שאומרת, ואז אני אעשה את זה ואת זה ואת זה, ואז יהיה בסדר, ואז אני אהיה מרוצה. לא, אני לא חושב שיש לי מטרה כזו, ואז אני אהיה מרוצה. אז מה המטרה? אז מה מדהים אותך? איזשהו משחק. נעשה את זה, נחלה זה, נחלה זה. אוקיי, אז מה השאלה? שאלה לגביך, אתה עברת, אתה הגעת לאיזשהו תרגיל. אני לא הגעתי לשום מקום. לא, אתה טוען. אני גם לא טוען, אני חוזר בי. אתה מאמין למה שאני טוען? אתה מאמין למה שאני טוען? אני מאמין. אז אני חוזר בי. אני טוען שמה שאמרתי קודם היה לא נכון. זה לא נראה קצת לא הוגן? מה שאתה עושה עכשיו? זה לא הוגן. זה לא הוגן. זה רק לא הוגן. אתה מתחמק מתשובה. למה? כי קל לך מאוד להגיד, אני לא הוגן, אני לא זה. כאילו אתה מערב את הנחות היסוד שבאתי לפה, מה שאני שומע. אתה... מערב את הנחות היסוד. תגיד לי, אני אמרתי לך, לך תעשה משהו? לא. אז מה אתה רוצה?
אני רוצה לדעת אם באמת... אתה באת, אלא אמרת לי, אתה רוצה משהו, נכון? הרי איך הכל התחיל. זה לא שעצרתי אותך ברחוב, אמרתי לך, תקשיב, אל תלך לשם, לך לשם, נכון? כן. אני הלכתי ברחוב, ואתה עצרת אותי, ואמרת לי, תגיד, יש לי איזה בעיה שם, מה לעשות? זה היה הפוך, נכון? אז אמרתי לך, תקשיב, אם אתה רוצה להגיע לשם, תעשה ככה, אתה רוצה להגיע לשם, תעשה ככה, זה הכל. אוקיי, אבל אני... נכון או לא נכון? זה נכון. אני מסתמך על זה שאתה הגעת... מה נכון? שמה נכון? שאני באתי אליך ושאלתי מה אתה רוצה. אתה אמרת לי שאתה לא מרוצה ממשהו, ואז אני אמרתי לך, מה אני חושב? זה לא שאני אמרתי לך, אתה מרוצה? לא טוב, בוא תהיה לא מרוצה ותבדוק. נכון, באתי לפה והכרתי אותך וקראתי ספר 1, 2, 3, וראיתי שיש טארגט יפה מאוד, שאתה הגעת אליו. נניח, נו. נניח. ואז אני אומר... מה זה משנה, אם הגעתי אליו או לא לצורך העניין? אני לא הגעתי אליו, אני גם לא רוצה להגיע אליו, אני גם חושב שגרוע להגיע אליו. אתה רוצה תגיע אליו, לא רוצה תגיע אליו, מה זה קשור לא, אליי? אתה עכשיו משנה את מה שאתה אומר כל הזמן. אז הנה, אני משנה את זה עכשיו, הנה, עכשיו שאלת, אז אני אומר את האמת, נכון? כן. אתה רוצה שאני אשקר לא אותך בשיחה הזאת? אני לא יודע אם זה אמת. אתה רוצה עכשיו. שאני אמשיך לשקר אותך כמו שעשיתי עד עכשיו? שיקרת עד עכשיו? תמיד. מה אכפת לך מה אני, מה אתה רוצה? אני רוצה להגיע לאותו טארגט שאתה מדבר עליו כל הזמן. אוקיי, אז אני מסביר לך מה לעשות. האם זה אמת? האם זאת האמת? לא. אתה מכיר משהו יותר טוב? מה אתה מציע? מה האלטרנטיבה? מה האלטרנטיבה? מה אתה מציע? מה האלטרנטיבה? מה אני מציע? אני לא מציע כלום, אני צריך פשוט לדעת אם יש מטרה כזו אמיתית שמגיעים אליה. אם יש מטרה כזאת, מטרה יש. אמיתית. מה זאת אומרת מטרה אמיתית? זאת אומרת שאכן ניתן להגיע אליה. אתה שואל אם ניתן להגיע למטרה, לא אם יש מטרה. אם ניתן להגיע אליה, זו השאלה. האם ניתן להגיע למטרה? אתה רוצה להגיע למטרה? אני כן. אז מה אכפת לך? אז תנסה. ומה שיצא יצא? כן. לא? זה השאלה, אם זה כאילו... אם אני אגיד לך שלא ניתן להגיע, זה ישנה משהו. כן, אז אני לא... אומר לך, תקשיב, אני רוצה להגיד לך את האמת, אי אפשר להגיע. זה עזור. כן, אז אני לא אתאמץ בכיוון הזה, אני אתאמץ בכיוונים אחרים. פשוט אתאמץ בכיוונים אחרים. לא, אבל אתה לא אמרת שאי אפשר להגיע אליה. אתה, לפי כל השיחות... אתה חושב שאם אתה תאמץ בכיוונים אחרים, הלב שלך להגיד לך, אולי בכל זאת יש איזה גן עדן שאפשר להגיע אליו? היה לזה משאלת לב כזאת של חי באושר ובאושר, אין משאלת לב כזאת. זה יהיה אולי בחצי אחוז מכל המחשבות שלי. זה לא יהיה לתפוס את רוב הזמן שלי את המחשבות. תגיד לי, אם יש מטרה שאתה לא יכול להגיע אליה, נגיד שיש מטרה שאתה לא יכול להגיע אליה. כן. אם נאמר שאי אפשר להגיע אליה, זה בעצם לומר שאפשר לדעת שאי אפשר להגיע אליה, נכון? אתה מבין מה אמרתי? כן. אם אני יודע שאני לא ניתן להגיע למטרה הזאת, אז... אז זה גם מצב מחויב. כן. ואם אני אגיד לך שמבחינתי, אם תבין שאתה לא יכול להגיע, זה כאילו הגעת, אותו דבר. הגעתי למטרה אחרת. לא, לאותו דבר. זה אני לא מבין. אם אתה נגיד אומר, אני רוצה אושר מוחלט, כן. נגיד, ו... אז יש או שתגיע או שתגלה ב-100% שאי אפשר להגיע. כן. אז אני אומר, גם תגלה ב-100% שאי אפשר להגיע, זה גם נקרא שהגעת. זה לא בטוח, אם אני מגיע לנקודה הזו או לנקודה הזו, זה שתי מטרות שונות. זה שתי הבנות שונות. הגעתי לאושר המוחלט. ואני שואל שאלה אחרת, אני שואל שאלה, אתה עכשיו שואל אותי אם אפשר להגיע או אי אפשר להגיע, נכון? מהות כן. אז למה בהתחלה שאלת שאלה אחרת אם אני מבלף או לא? למה שאלת את זה? כאילו, למה שאלת את זה? מה זה משנה אם אני מבלף או לא? תראה, אתה טוען שהגעת למטרה. אני לא טוען. אני מבין, אני אישית מבין. שהגעת למטרה. אז אתה רוצה להקשיב לי? לא הגעתי למטרה. זאת האמת. מה זה משנה לך? מה זה משנה לי? אם לכן מישהו הגיע למטרה מסוימת... אף אחד לא הגיע. כדאי לי להמשיך להתאמן. אף אחד לא הגיע לירח, אל תנסה להגיע לשם. הראשון שהגיע לירח ניסה, נכון? הראשון שהמציא מנורה אמר, טוב, בוא נראה, אם אף אחד עד היום לא נמציא מנורה, בוא לא ננסה. בסדר, כמה אנשים רצו שיהיה להם אור בבית לפני שהמציאו את המנורה? הרבה, נכון? כמה ניסו ולא הצליחו? גם הרבה, נכון? עובדה שעוד לא המנורה. אתה לעצמך שהוא אומר, טוב, תראה, כמה אנשים רצו? הרבה, אין, נכון? אז למה אני אנסה?
הוא רצה מנובה, יותר מאחרים. כי אנשים לא ידעו, אבל אומרים, בוא ננסה, אולי נצליח. אבל מצד שני, יש מישהו אחר בצד אומר, חבר'ה, אני הצלחתי, אחריי. זה הבדל בין שני המקרים. אז מה השאלה? האם אתה הגעת, או שאתה אומר, חבר'ה, יש מטרה, רוצו, כולנו. אני אמרתי לך, רוצו כולנו. מטאפורה. אתה ראית אותי יוצא לרחוב, אמרו לכולם, רוצו, רוצו. לא, אני אדבר ברצינות. במטאפורה. בהשאלה. לא, גם במטאפורה. אתה ראית אותי מנסה לגרום לכולם לרוץ? לא, אתה גורם לאנשים לחשוב שיש מטרה. איזה אנשים? גילי, אתה גורם לי להאמין שיש מטרה. להאמין? אתה מאמין לי? כן, שיש מטרה. והכל אתה מאמין לי? חלק. מי מחליט במה אתה מאמין לי ובמה לא? אני. אז אתה לא מאמין לי. נוח לי להאמין שהגעת למטרה. אז אתה מאמין לי לפי מה שנוח לך. נכון. אז בסוף אתה מאמין למה שנוח לך. נכון. אוקיי, אז אתה לא מאמין לי. אבל אתה אומר משהו, אני מאמין לך. כי נוח לי להאמין לך שיש מטרה אידיאלית. ולכן, אני אומר, יאללה, קדימה, סע כלפי עצמי. נו, אז מה השאלה? האם אתה אומר את הדברים הנכונים? שיש מטרה, אני לא יודע. או מרמז על זה, או... מה אתה חושב? יש ביטחון או אין ביטחון? מה אתה חושב? מה אתה חושב? מה אתה חושב? אני נוטה להאמין שכן. אוקיי, אז מה השאלה? אולי אתה עומד עלינו? יכול להיות. או, זאת השאלה. הוא בסדר, זה כל הזמן אני אומר את זה. ואז לא תנסה? יש פרק בספר. לא תנסה? כן. אבל לא, בוא נקרא לך. אם נגיד אני בלף. תגיד, אתה חושב שאכפת לי אם תנסה או לא? לא, לא אכפת. תנסה, תנסה. אבל לי אכפת. אז תנסה. השאלה אם נגיע, זו השאלה. אה? השאלה אם אני אגיע. תקשיב, אני מבחינתי אין הבדל בין אם תגיע או לא תגיע. בסדר? עכשיו משחקים משחק, מבחינתי משחקים משחק. אתה רוצה תגיע, לא רוצה, אל תגיע. זה בסדר, אבל השאלה אם אתה דובר אמת או לא? לא. ועכשיו אתה אומר, רגע, אם הוא לא דובר אמת, למה שאני אומר לו שהוא לא דובר אמת? ואם הוא דובר אמת, אז למה הוא אומר שהוא לא דובר אמת? רבי נחמן אמר... מה, אני אחפש לך איזה טקסט. של מה, אני יותר רואים? אבל כל המטרה שלנו, שלא תארים. לא, אני לא שמעתי. אני יודע, אתה רוצה להאמין, תאמין, אתה לא רוצה, אל תאמין, זה לא בעיה שלי, תעשה מה שבא לך. אל תאמין לי. תנסה. לא נכון. הוא לא קרא את הספר, לא תלין אפילו פעם אחת. הרי כל העניין הוא לא להאמין לכלום. אני אראה לך את הספר, אני אשים את זה ב... הנה, יש פרק בספר לתולעים שכתוב, הפרק של השם של הספר אומר ככה, אל תאמין למורה הרוחני שלך שנשמע אמין. איך מה כתוב מה שם הפרק? אל תאמין למורה הרוחני שלך שנשמע אמין. יפה. למה? ולמה אסור לאדם, עכשיו אתה אומר, אני אאמין לו שאסור לי להאמין? אתה לא יודע. ולמה אסור לאדם להאמין לאף אחד בעולם, אפילו לא למורה הרוחני שלו, שהוא נשמע כאמין בעיניו, למה באמת? משום שבסופו של התהליך האמת צריכה לבוא מתוך האדם עצמו. בסוף אתה צריך לחשוב שזה נכון, זה לא משנה מה אני אומר. כי המורה הרוחני של האדם, הוא לא יכול להיות מאושר במקומך, עליך בעצמך להיות מאושר, ולכן עליך בעצמך לברר את האמת. מי שמאמין למורה הרוחני שלו, בלי לאמת באופן מוחלט את דבריו, הוא יישאר כסיל לנצח עד שהוא ישתחרר מהאמונה שלו. למה? כי המורה הרוחני שנשמע אמין ביותר, הוא עדיין, תקשיב, הוא עדיין נשמע אמין פחות מאשר קיום הנפרדות של המציאות עצמה. כי הממשות של עולם הנפרדות שלנו הוא הרבה יותר, כי הממשות של עולם הנפרדות שלנו היא הרבה יותר גדולה ונראית הרבה יותר אמינה מכל דבר אחר. זאת אומרת, מה יותר אמין לך? כאילו, מה יותר הגיוני לך? שמה שאני אומר זה נכון, או שאתה קיים? שאתה קיים. יפה. והקיום העצמי של האדם, שהאדם מרגיש את האני שלו, הוא הרבה יותר אמין מאשר כל דבר אחר. או שאדם הפסיק להאמין לכל דבר שהוא בעולם, עד שהוא לא מאמין אותו באופן מוחלט, או שאדם ממשיך לסבול, ולכן, עכשיו, ולכן אל תאמין לאף אחד, גם לא לרבך וגם לא לעצמך, ולכן תאמין את כל דבר באופן מוחלט. מה הכוונה? שבסוף אתה גם צריך לבדוק מי אמר שאפילו זה שאתה קיים זה נכון. לא, אתה מאמין לי, אפילו לעצמך אתה לא יכול להאמין. זהו. יש לזה גם הרבה וידאוים, ויש פה הרבה עניינים בהקשר הזה. עכשיו, אני ממליץ לך להאמין לי למה שאמרתי לך לא להאמין לי. ‫ענה לך תשובה? ‫-סיבת אותו רגע. ‫תראה, מה הקטע? ‫אני אסביר לך משהו, אני אסביר לך משהו. ‫יש אנשים, רוב האנשים בעולם, ‫רוב האנשים בעולם,
אני אומר רוב, לא אומר כל, זה לא משנה אם זה כל או רוב. רוב האנשים בעולם שמלמדים אותך משהו, ינסו לגרום לך להיות תלויים בהם. רובם. למה? מסיבות כאלה ואחרות. בסדר? אני באופן יחסי, יכול להיות שאני עושה פה את המניפולציה הכי גדולה בעולם, יכול להיות הרבה דברים, אבל באופן יחסי, על פניו זה נראה הפוך. אני רוצה לזרוק את האחריות אליך. באופן יחסי, לפחות על פי מה שזה נראה, כלפי חוץ. נגיד שאתה מישהו שואל אותי, כתבת בספר. לא, מה אכפת לך מה כתבתי בספר? אמרת, מה אכפת לך מה אמרתי? עכשיו, אני רוצה סתם, בשביל הפרוטוקול, אני מניח שהוא לאש, אבל שתמצא לי מישהו שהתלמידים שלי יגידו לו, יש, אני בדרך כלל, פעם זה בדרך כלל, אם נגיד אתה תלך לאיזה מישהו ותשאל אותו שאלה, אז הוא יגיד לך, למה לא קראת מה כתבתי בספר? אבל מה כתבתי בספר? מה, אתה לא זוכר מה כתבתי בספר? כאילו אומר לך, למה אתה בודק? מה, תראה מה כתבתי, כתבתי את התשובה, תראה את התשובה, תסתכל משם. למה? הוא רוצה שהוא יהיה מקור הסמכות. אני לא מדוד זה הפוך, אתה אומר לי, אבל כתבת בספר, אבל מה אכפת לך? אתה חושב שזה אמת? מה זה לך? מה אני כתב? תבדוק אתה. למה? כי המודל שנקרא להיות אלוהים, המודל שנקרא להיות אלוהים זה שכל אחריות עוברת אליך. כל אחריות עוברת אליך, אתה אחראי 100% לגורלך. אין אלוהים חיצוני לך, אתה אלוהים. לא, לכן באופן יחסי, כשמלמדים אותך להיות אלוהים, אי אפשר להגיד לך, תאמין לי, כי אם אתה מאמין לי, אז אני אלוהים שלך. אני רוצה שאתה תהיה אלוהים, אל תאמין לאף אחד, אל תאמין אפילו לשכל שלך, כי אם אתה מאמין לשכל שלך, אז השכל הוא אלוהים שלך. אם אתה רוצה להיות אלוהים, אז אתה צריך להיות השורש. אלא מה, שאנשים לא רוצים לא להאמין באלוהים. אנשים רוצים שיהיה להם איזה כוח חיצוני שיתמוך בהם, שהם יכולים לסמוך עליו, אין להם כוח לבדוק, אין להם כוח לקחת אחריות, תבין? עכשיו, מה האמת? שאם אתה אומר לי שאתה מוכן להאמין לי, ואתה באמת תאמין לי עד הסוף, גם זה יהיה בסדר. אבל מה הבעיה? שגם אני אגיד לך במה להאמין, אתה לא תאמין לי עד הסוף, אז עוד פעם תהיה בעיה. כאילו, אם היית לוקח אלוהים מסוים והולך אחריו, גם היית בעיה בסדר. רק הבעיה שאתה לוקח אלוהים והולך אחריו, אז אתה גם בודק מי מה שמשהו אומר זה נכון. אז אם אתה מתחיל לבדוק מי מה שמשהו אומר זה נכון, אז מה, אז תעזוב אותך, תבדוק מה אתה חושב. אז למה אתה בכלל מציב מטרה כזאת? אתה לא מציב להיות אלוהים. אני אספר לך סיפור. אני אספר לכם כל מיני סיפורים. זה מה שאמרתי, זה סיפור בסך הכל. לא שמעת שפעם לפני הרבה שנים מהמלך שהוא השתגע והוא חשב שהוא עבד, אתה לא שמעת את הסיפור הזה? אוקיי. שמעת פעם את הסיפור הזה? של סיפורי מעשיות? לא, בספר הרי טובים, על הכריכה מאחורה, זה מה שכתוב, שפעם המלך לפני הרבה שנים שהוא השתגע הוא חשב שהוא עבד. המלך הזה מקרה היה אתה. עכשיו, כשהוא השתגע, הוא הלך לאיזה מישהו. מישהו הזה התחיל לספר לו סיפורים שהמלך, וזה אומר, רגע, אולי אני המלך הזה בכלל. זה היה סיפור. סתם, זה סיפור אחר. פעם היה עבד שהשתגע וחשב שהוא מלך. זה היה סיפור הפוך בכלל. פעם היה אחד שלא היה אצלו הבדל אם זה מלך או עבד, והוא השתגע, הוא חשב שיש הבדל. ואז יום אחד הוא חשב שהוא מלך, ויום אחד הוא חשב שהוא עבד. אז מי שאומר לו, תקשיב, אין הבדל בכלל ממלך לעבד. מה אתה מצטבך כל הזמן? מה זה קשור לשאלה? כי זה רק סיפור, כי זה רק סיפור. רק סיפור. מה המהות שאתה שואל אותי אם אני משקר אותך או לא? מה המהות של זה? המהות היא האם אני מבזבז את זמני או לא מבזבז את זמני. זה בעצם... ומי החליט? אני צריך להחליט לך אם אתה מבזבז את זמנך או לא? עד כדי כך אתה נואש כאילו? לא, אני שואל את עצמי אם אני מבזבז את זמני. את עצמך? אז למה אתה שואל אותי אם אתה מבזבז את זמנך? צריך להחליט לבד, אם אתה רוצה מה שאתה אומר, אם אני מבזבז את זמני או לא. ברור שצריך להחליט לבד. זאת אומרת, תתעלם מהכל. עכשיו, מה האמת? שיש לך המון מטרות. את חלקם אתה מבין ואת חלקם אתה לא מבין, אוקיי? יש לך המון מטרות, חלקם אתה מבין ואת חלקם לא. ואתה שומע ממני המון דברים. וחלקם אתה חושב שנותנים לך שבאופן יחסי עוזרים לך להשיג את המטרות שלך, ולכן אתה שומע אותי עוד פעם, זה הכל. זה לא מעבר לזה. יש לך המון מטרות, חלקם אתה מודע אליהם, חלקם אתה לא מודע אליהם, חלקם אתה רוצה יותר, חלקם פחות, אתה שומע אותי, ואתה באופן יחסי חושב שמה שאתה שומע ממני, זה יכול לקרב אותך למטרות שלך. לכן אתה פה, זה לא בגלל שאתה נראה לך אמין, ולא בגלל שום סיפור אחר. גם אם אלוהים היה מתגלה לך, אם הוא לא יכול לעזור לך לפתור את הבעיות היום-יום, לא אמנה אותך מה שהוא חושב. תמיד, כלפי חוץ, אתה אומר, לא, זה סיפורים, אתה לא באמת, בסוף אתה דואג לאינטרס שלך, אתה בודק, אני חושב שהוא עוזר לי משהו, כן, כן, לא, לא, זה הכל. אתה הבנת מה אמרתי? מה הבנת? אני פה במטרה
לפתור את המטרות שלי, לעזור לי להשיג את המטרות שלי. מה בסוף יחליט לך אם להקשיב לי או לא? אם הצלחתי או לא הצלחתי. אם השגתי את המטרים, עזרת לי. לא. אם אתה חושב שאם תשאל אותי איזה יגרום לכך שיש יותר סיכוי שתמלא את הרצון שלך, אתה תשאל אותי, אם לא, אז לא. כן. זה הכל. וזה לא משנה שום פרמטר אחר, זה לא משנה אם אני אמין, אם אני לא אמין, אם אני משקר, לא משקר, לא משנה שום פרמטר אחר. אתה נגיד שואל את גוגל שאלות, נכון? אתה בדקת מה האינטרס שלו, בדקת אם הוא מבין אותך, לא, אתה מה אני אשאל שאלה, אני חושב שזה עוזר לי, זה. אם גוגל ייתן לך תשובות לא רלוונטיות, לא תשאל אותו יותר, נכון? כן. וזה לא משנה מה האינטרס שלו, הוא מרוויח עליך כסף, גונב אותך, שודד אותך, זה לא מעניין. אוקיי. זה לא מעניין אם הגעת או לא הגעת, בשורה התחתונה. למה זה אמור לשנות? עוד פעם, למה זה אמור לשנות? לך. מהסיבה שאם אני רוצה להגיע לשם, אז אני אמשיך לבוא. זו יכולה להיות סיבה אחת, לפחות. אני יכול לבוא לפה גם מסיבות אחרות. יפה, אם המטרה היחידה שלך לדבר איתי, הייתה כי אתה רוצה להגיע לזוות מוחלטת. אם זאת הייתה המטרה היחידה שלך בחיים. והיית בטוח ב-100% שמי שלא יגיע לזוות מוחלטת לא יכול בשום צורה שהיא לעזור לך להגיע לשם, אז המילה, עד שאתה לא בטוח ב-100% שאני הגעת לזוות מוחלטת, אז אתה לא יכול להיות בטוח שאני יכול לעזור לך, אז אתה עדיין יכול לשאול אותי, כי אתה אומר, אולי הוא בכל זאת הגיע, ואני לא חושב שהוא הגיע. זאת אומרת, אמרתי, גם היית בטוח שמי שלא הגיע לא יכול לקדם אותך, אבל זה אומר שאם אתה לא בטוח שהגעתי, אז אולי אני לא יכול לקדם אותך. אבל אולי כן. אז אתה צריך לעשות איזה אימור כלשהו. אלא מה, שאתה מגיע לפה מהרבה סיבות, ומבית מסוים גם אם לא הגעתי אני יכול לעזור לך. וזהו, וגם אם אני לא יכול לעזור לך באופן אחד, אתה חושב שאני יכול לעזור לך באופן יחסי. וזהו, זה הכל. זה נכון, דייקת פה. בסדר. אז למה שאלת את השאלה מלכתחילה? כדי להבין משהו, ואז הבנתי, ואז הפסקתי לשאול את השאלה. אין שאלה עכשיו. עכשיו? קריאה. אתה מבין מה שאלת קודם? אני מבין מה שאלתי. אז אומר שעוד יש שאלה עכשיו. למה? בהבנה שלך. הבנתי שאין שאלה. השאלה נמחקה, נעלמה. כשאין שאלה, אתה גם לא יכול לזכור ששאלת את השאלה קודם. היה לי קטע ששכחתי מה שאלתי. טוב, שאלות על הנושא הספציפי הזה? מה את אומרת? אני אומרת ש... שאתה צריך להחליט. שאני צריכה להחליט. רק אני מחליטה. אוקיי, הלאה. שנייה, הוא. אני פשוט זוכר שהוא שאל את השאלה הזאת פה בעבר, והיה שיחה על זה. אותה שיחה בלי. היה משהו דומה. הזכרת. מה... כל פעם שהוא מתעצל, והוא אומר, רגע, בוא נראה מה הסיכוי שלי להצליח. אז הוא אומר, טוב, בוא חלק מהסיכוי זה בוא נראה אם הוא הגיע או לא הגיע וזה. אז הוא אומר, תקשיב, זה לא משנה בשביל להגיע למשהו באופן מוחלט, זה לא משנה הסתברות סטטיסטית. אם אתה רוצה את זה, תגיע, אתה לא רוצה, אל תגיע. זה לא יעזור לך אם אני הגעתי או לא. גם אם כולם הגיעו, אם אתה לא הגעת, אם אתה לא רוצה את זה, אתה גם לא תגיע. זה לא משנה, גם כולם הגיעו, ואתה היחיד שלא הגעת. אם אתה לא רוצה את המוחלט באופן מוחלט, זה לא משנה מה כולם הגיעו, מה כולם לא הגיעו. בסוף זה החלטה שלך מול עצמך. אין למה, שבן אדם מתעצל, אז הוא אומר, מה איתו, מה זה, מתחיל לבדוק מה אחרים. רבי נחמן אמר איזה משפט, והעיקר שיסתכל על עצמו. תבדוק מה איתך. מה אתה רצית להגיד? האם יש משפטים או אמירות או רעיונות שאפשר להגיד, זה, הוא אמר באמת, אבל זה... אם אתה עוד לא יודע מה האמת, אז איך אתה יכול לדעת מה אני אמר באמת? לא, נגיד אפילו כהדרכה. זה הדרכה בשביל באמת להדריך אותי ככה. עד שאתה לא יודע מה האמת. אבל זה, בשביל הדרכה, אז בעצם להטעות אותי, או סתם, לא היה לו כוח להגיד לי אז. שיחרר לי תשובה, ולא... אתה לא יודע מה שאתה... עד שאתה לא בטוח ב-100% מה האמת, זה הכל ספקולציות.
אז כל הספקולציות הם... יכול להיות שכל מה שאתה עושה פה זה הטעות הכי גדולה שעשית אי פעם. גם זה יכול להיות. זה גם אופציה. הכל יכול להיות, אין מה לעשות. מה אתה רוצה להגיד? רבי נחמן מספרים שהוא שנא נעוף. עניין של נעוף, למה? איזו סיבה? מי סיפר את זה? שמעתי את זה בהרבה מקומות, קראתי גם את זה, הוא... שמעת את זה מאנשים דתיים, נכון? נעוף, כן, הוא לא ללכת נגיד עם מישהי שאתה לא נשוי לה... איך זה עכשיו קשור בכלל לנושא? זה לא קשור. אוקיי. זה כל רגע מתחדש מחדש, זה לא משנה. אתה חושב שזה נכון? אני? ממש לא. אז גמרנו. למה הוא חשב ככה? אולי יש איזה שכל מאחורי זה שאני לא רואה אותו. הוא אמר לך את זה? לא. אדם של למה הוא חשב. גם הוא אמר לך, תשאל אותו. סתם, מה ההיגיון? ההיגיון הוא שבאופן יחסי, אל תהיה תלוי יותר מדי בצורות חיצוניות. זה מהות הדבר. זה מהות, אתה הבנת? זה כמו שהוא אומר, אני שונא מכוניות. לא, הוא גם לא שונא מכוניות. מה זה קשור בכלל? אני מסביר לך בגדול. בן אדם יש לו משיכה לצורות חיצוניות, אוקיי? ותתרכז טוב טוב מההיבט שאתה לא רוצה להימשך לצורות חיצוניות, אז אחד הדברים הגרועים ביותר זה תאוות מין. למה? כי זה כאילו מייצג את ההימשכות המאוד גדולה לצורות חיצוניות. זה הכל. מהצד שאתה לא רוצה להימשך לצורות חיצוניות. זה הכל. ותביא את זה את כל הפרספקטיבות של ישראל. זה יותר קרוב למהות, לאחד. בדיוק, כי אם אתה... כי אתה אמור לראות את הטוב בכל דבר ולא רק בצורות מסוימות. זה הכל. טוב.